אנשים כאלה, צריך להעיף אותם לאלף אחוזים. ואני אומר, תתן לריבונו של עולם, איך אנשים מגיעים למצב הזה? יש לך הכל, מה אתה רוצה? יש להם בתים, יש להם הכל. מה אתם צריכים? משכנתות אין להם, אין להם שום דבר בחיים. בארבע חודשים הם גומרים משכנתה. מזכור. ו-200,000 שקל, מה? חברי כנסת, מתפטרים, הם מקבלים סכומים. ראית את פנינה רוזנבלום, הייתה חודש, החליפה עד הבחירות, ראית כמה היא קיבלה? ביצועים, כאילו. זה לא הוגן, זה לא פייר. בוא נרוץ גם אנחנו. אה? בוא נרוץ גם אנחנו לכנסת. וואלה, תאמין לי. אה, אופציה. תאמין לי, את ארבע שנים אתה מסתדר לכל החיים. ארבע. לא, אתם לא רציתם לעשות פעם הנהגים, נהגי מוניות, איזה משהו, איזה קומבינה. אתה לא יודע, אבל אתה לא מבין מה קורה עכשיו. בא לך את זה אחד, כמו, בוא נגיד, סתנו מעלה ירוק, ושופט סנן פלגב של אנשים, אתה מבין? הוא מסתדר. הירושלמי? מגיע למעלה, נסתנבר. אריק שרון, אני אביא את התחדויות. מי שהיה פה דיון של כל אחד מהגבולים, הייתה מה לא מהירות, שרק לא אריק שרון היום. וראית, אני מדפת, ואנחנו כיפה. אני לא מדבר עכשיו בבחינת ילק, מי צודק בגיאולוגיה שלו. כמו, למי? אתה רואה שאין פה, באמת, אין פה אמת בקשור. אנשים כאלה חסרים לנו, כמו יוסי שרים, כמו בני בגין. אנשים, אני יורד בעגל, בני בגין שם. הוא היה עומד בבנק, היה מחכה בתור בבנק, אבל הוא אמרו לו בקשה, בוא. תעמדו, אני עומד בבנק, אני לא נותן את שם היום. זה לא דווקא כמו ענב, כמו אבא שלו, תאמין לי. אלה אנשים שרוצים להם להנהיג מדינה, הם קודם כל לא מושחתים. לא בן אדם שהוא מושלט, הוא לא יכול להניג מדינה. שלא תיתן אולפול, כמו שכה. אני עבדתי איתו בעיריית ירושלים, אני יודע, אני רואה איתי מישיבות של מועד מתאיר, אני מכיר את אהוד וולדמן, מתאום, הוא בן אדם, לא פרייר בכלל, הוא יעשה בסתר למי שאתה רוצה. אבל זה בן אדם שלא מתאים לו, להניג מדינה. אבל זה לא יוצא מזה, מכל הסיפור. כך את ביבי נתניהו, ומי שפגע, עוד הפעם נפטרו. מי שהרג את השכבות החלשות זה אחר, פה עכשיו עוד הפעם כולם נפטרו. אנשים שוכחים, איך התפתח פה? כן. מה?
פעם כשהייתי סטודנט הייתי גר פה במעונות ב... יש לך חדרים 400 אלף דולר. איפה יש כסף לאנשים ל... איפה אתה בתור שכיר יכול לקנות? אני היה לי חדר פה, בגואטמלה. פה זה גם חיות, שם זה היי סוסייטי. מה זה פה כבר? זה? תקופתי לא היה. שלום, תודה. יש לך פתק, קבלה בשבילנו זה משהו. וואלה, יש לי על חלש. לא חשוב. 19-40. לא חשוב. תביא, יאללה, יום טוב. אבל זה הייתי מוציא לך עכשיו, אבל גם... לא, שיהיה לך לבריאות. למה, זה לא יעבוד שלך. לא, פה.